אז שלום לכולם, היום הטלפון שלי כבר לא עובד. תסתכלו עליו, ומה זה לא עובד? תראו, זה לא עובד. אני לוחצת, זה לא עובד. אני לוחצת פה, זה לא עובד. פה זה לא עובד. פה זה לא עובד. זה ככה, אפשר ללחוץ. רק ככה, חברים. מה קרה לזה? אני לקחתי טלפון אחר, שעכשיו תהיה שלי, ואני לא יודעת מה קרה לו, עם סוללה הכל טוב. אבל זה לא טוב. זה משהו חסר בו. חברים, אם אתם יודעים מה קרה לו, תשימו לייק. אני ממש עצובה, כי הטלפון הזה ממש היה אהוב עליי. הוא קודם היה ממש טוב. ועכשיו, ככה, עכשיו הוא הופך לא טוב. ואתם יודעים מה כתוב פה? תמיד תרשום הכל מהעץ. אוקיי, אתם מבינים? אני קצת לא יודעת. אז ביי. ביי ביי.